מה קורה אנשים? אנחנו כאן בערוץ אנבוקסינג GB, אז אנחנו הולכים לעשות פה דבר משוגע. מה כל יוטיובר צריך? מצלמה. כן. זהו, שאם אתם רואים פה פטיש ומצלמה זה לא הולך להיות טוב. אז בואו נתחיל. כן. נמשיך. כן, זה אמיתי, זה לייב. אני מפרק מצלמה. כן, כפי שאתם רואים, מצלמה אמיתית. טוב, ככה בעצם נראה מצלמה. אחרי שפירקנו אותה, נעשה את זה עוד קצת יסודי. טוב, זה כבר לא יעבוד, אני חושב, פירקנו את מספיק לרסיסים. אפשר קצת, עוד קצת ועוד קצת. וגמרנו. זה המצלמה שהיה לנו להיום. רגע, לקחת את זיכרון נשמר. אני בודק. אפשר קצת ככה. ומצלמה טובה. מי שרוצה לקנות אותה. אז יפתי לשכנים. אז יאללה ביי.